בשמחת חג מחאו כפיים, נגנו ושירו בכל חזק ובמצילתיים. יד ביד כולנו פחד, פה ושם נבורה, שבח לאל וגיל ישראל, הייתה שמחה ואורה. בשוק מינילה, וקניתי המון פירות ביקורים. פירות ביקורים? כן. את מי מבקרים הפירות האלה? מימי, הם לא מבקרים אף אחד. אלו הם הפירות הראשונים שבעונה. הם ממש טריים, ממש ממש רגע אחרי שקוטפים אותם מהעץ. אני רוצה לטעום אותם. לטעום אותם? אי אפשר לאכול אותם. הם שמורים בשביל סלסילת הביקורים, לכבוד ריקוד הביקורים. גם אני רוצה לרקוד את ריקוד הביקורים. רוצה לרקוד איתי? אבל... מה? אבל אני לא יכולה. למה? כי אין לי סל. זאת באמת בעיה. סלסילת ביקורים. בשבילי? רק בשבילך. איזה יופי. עכשיו גם אני יכולה לרקוד איתך? בוודאי. מוכנה? כן. סלינו על כתפינו, ראשינו עטורים, מקצות הארץ בנו הבאנו ביקורים. מיהודה ועד שומרון, חלל בחליל. שדינו וגנינו הבשילו יבולים, גרמינו מקשותינו ביקרו פרי הילולים. תאנים, תאנים ותפוחים, ענבים, ענבים מושקדים, פנו דרך לנו ביקורים איתנו, אך, אך, אך בטוב, חלל בחליל. מה טוב ומה גלינו, מה יפו התורים, זמרת הארץ לנו הבאנו ביקורים. מגולן, מגולן ומבשן, מן הנגב, מן הנגב והירדן, פנו דרך לנו ביקורים איתנו, אך, אך, אך בטוף, חלל וחליל, אך, אך, אך בטוף, חלל וחליל, אך, אך, אך בטוף, חלל וחליל, אך, אך, אך בטוב, חלל וחליל. אז אל תרימו בגבזון, בסדר? כלף טוב. מה זה הפרחים היבשים האלה? טוב, אני אזרוק אותם בפח, אחר כך נראה מה נעשה. פרחים, אתם הולכים לפח. זהו. רינת? רינת? כן, מימי. קראת לי? רינת, טוב שבאת. את חייבת להביא פרחים חדשים ושנשים אותם באגרטל. מימי, איפה ה... שיבולים ששמתי באגרטל ממש לפני מספר דקות? שיבולים? כן. השיבולים היו יבשות לגמרי. את חייבת להביא משהו חדש. אני זרקתי אותם.
מימי, את זרקת את השיבולים לך, אבל אני כתבתי אותם במיוחד לחג השבועות. למה צריך שיבולים יבשות בכלל? מימי, הן לא שיבולים יבשות, הן שיבולים מצוינות. למה הן מצוינות? הן מצוינות לכל דבר, איפה שמת אותם? אני זרקתי אותם בפח. איזה מימי את. את רואה? עכשיו האגרטל ממש מוכן לכבוד חג השבועות. יפה? את יודעת, רינת? מה? הן באמת מאוד יפות, השיבולים. נכון. איפה כתבת אותם? בשדה. הלכתי עם סבתא שלי לשדה השיבולים וכתבתי אותם בשדה. איך נראה שדה של שיבולים? שדה של שיבולים נראה כמו ים. מלא בשיבולים. ים של שיבולים? ים של שיבולים. ים השיבולים שמסביב, על גלם לשוט יצא רוח, אלף חיוכים אליי שלח האוויר, שמש חביבה יצא לסוח. על המיתרים המפיקים צלילי זהב, הם המזמרים אל מול התכלת. אלף מלאכים השרים שלום לסתיו, נושקים ומלטפים פצעי שלכת. לה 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 לה, נושקים של אהבות. יש אומרים אורן הוא ים של זיר, אלף ציפורים לקולך שיר מזמרות, יפית כמו ילדתי מן האביב. לה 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 לה, יפית כמו ילדתי מן האביב. בגלל שהיום זה חג השבועות, וחג השבועות זה חג המים. חג השבועות תעשה לך. מימי, תראי מה יש לי. רינת? מה? את יודעת שהיום זה חג המים? חג המים? נכון, קוראים לחג השבועות גם חג המים. כן, חג השבועות. ובחג השבועות זה ידוע שמשפריצים מים. את יודעת, עושים עוד המון דברים. איזה דברים? למשל, אוכלים המון עוגות גבינה ומפסידות גבינה. ומימי, מכינים גם המון סלסילות ביקורים. תסתכלי, עוד פירות וירקות צבעונים ופרחים כאלה. וגם... מה? לובשים בגדים לבנים. ומה? וגם רוקדים ריקודים. רוצה לראות? ריקודים? כן, מין הורות כאלה, הורות, הורות כאלה. איזה ריקודים? ריקודים של מים! Oh, my God.
אתן יודעות, בנות? אלו הן שיבולים אמיתיות. באמת. בחג השבועות אני תמיד הולכת לסבתא שלי, וביחד אנחנו הולכות לשדה וכותפות אלומות שיבולים. אחר כך אנחנו מקשטות איתן את כל הבית. מימי, את יודעת מה עושים עם השיבולים? מה? אתן יודעות? מה? בתוך השיבולים יש מין גרגרים קטנים כאלה, תסתכלו, גרגרי חיטה. קוטשים אותם ומכינים מהם קמח. אולי אתן יודעות מה עושים עם קמח? מה? מימי? סנדוויץ'? מימי, קודם כל אופים לחם, ואחר כך עושים סנדוויץ'. שוקולד. להתראות.